אמא שלך עשתה לי אתמול ביד. אמא שלך תקרא לי Assassin's Creed בלט. אל תיגע בחבר שלי באיזה אחד. שיט, הוא התפתח. איך פותחים לי את הראש? אני אמרתי לכם בסרטון הקודם, אני השליט. מלפקה צלם אותם. היי כנף. רק תביא לי גז פלפל. פזרח, יורי, מה זה? אני נוסעת עם אמא שלי. אז שי, עוד לא נלחמת. קח אותו. ושגם לא תחיה עם הכנפיים ושלא יהיו לך ידיים. אמא שלך, אני אמרתי לכם, אני שליט, אני דרקולה בן זונה השלישי. לא היום. אתה רוצה להתעסק איתי? motherfucker! זה כואב לי! זה כואב לי! עכשיו אני אלך נגדה! אמרתי לך, אני השליט! תיכנס לתחת שלו! מי בא? מי בא? מי רוצה מכות? אני, למה מה תעשה לי? תודה לחליפה. תלחץ על השף. אחרי 56 שנים של הגנה על הבית, אני יוצא לצוד עם הכנפיים. קודם כל, נתחיל בהתעללות, אני דרקולה. נביא לך, מהזנב. מי בא? מי לא קיבל? אתה? מי רוצה? אני לא קיבלתי, יש לך ביד. I am slowly, I am in body, Silom Buzon. Motherfucker. תעשה ישעה. שוב אנחנו מתראים בוס, הגעתי כל מה שצריך. מה אתה עושה בוס? בוס. אני שולט! הלאה חברים, איפה הנרגילה? לך בוס, אבל אין נרגילה. אני קופץ מהגל. אחרי שכולם מתו. ביי.